צהריים טובים לשר, צהריים טובים לכם. אני מוכרח להגיד שמדהים, מפעים, משמח מאוד לראות את כמות האנשים שמתכנסת כאן בלעין הרע, ואנחנו רואים את זה מדי שנה הולך וגדל, והעניין הזה אומר הרבה מאוד דברים, בין השאר לגידול והריבוי, לא רק מבחינה אידיאולוגית, אלא גם מבחינה מה לעשות מספרית, כי כאשר אנחנו מודדים, יש דברים שאי אפשר למדוד, כמו בין השאר ענייני שיקון, ותכף נדבר עליהם, וגם כמובן שאי אפשר למדוד אידיאולוגיה, אבל כן אפשר למדוד מספר הנוכחים. אז ברוכים כולכם תהיו. אדוני שר הבינוי והשיקון, הקופה כבר דופק, זה לא ספק. ערב טוב, צהריים טובים, מה ערב טוב? זה כוחו של הרגל. שלום, צהריים טוב, אני שמח להיות פה עם כל הקהל הזה, שלום לכם. אמרנו שהרבה מאוד מהדברים לא מדידים, אבל יש דברים שכן מדידים. כאשר אנחנו מדברים בראש ובראשונה על בינוי ושיקון, אם אנחנו מודדים את מספר הסכמי הגג, אנחנו יכולים לראות סדר גודל של 26 הסכמים כאלה, שמאגדים בתוכם 370 אלף דירות, אבל פוטנציאל ל-370 אלף דירות. אנחנו מדברים על, מתוך הסיפור הזה, שיווק של בערך רבע. ואז נשאלת השאלה, אחרי שאנחנו נמצאים כבר מעבר לימי החסד של כניסת אדוני לתפקידו, האם באמת אנחנו רואים את האור בקצה המנהרה? שלום לכם. אנחנו קיבלנו ירושה לא פשוטה. מחירי הדיור עלו בעשור לפני כניסתי לתפקיד ב-100%, בין 2005 ל-2015. היו חסרות 100,000 דירות. תהליכי בנייה במדינת ישראל, למי שלא יודע, עורכים מהרגע שמתכננים שכונה ועד שנכנסים אליה 15 שנה, וקוראים לנו סטארט-אפ ניישן, ובסוף עם ישראל, 60% מהציבור היהודי יושב בין חדרה לאשדוד. זה הירושה שאני קיבלתי. וחוץ מזה עוד כל מיני תוכניות שקראו להם מע"מ אפס והביאו אפס וכל מיני דברים דומים. עכשיו בואו תסתכלו מה קרה פה. עיננו את המערכת הזאת, שר האוצר ואנוכי, עם הצוותים המקצועיים, ואני חושב שבכל מקום שאתם מסתובבים בארץ, רואים מנופים, רואים בנייה. אני אגיד לכם בצורה הפשוטה ביותר את הנתון הכי חשוב. ב-2018 היו פי 2 התחלות בנייה ממה שהיו ב-2014, וכמעט פי 3 היתרים שיכנסו לפועל משנת 2014. הנתון הזה הוא מאוד מרשים, אבל אנחנו חייבים לזכור שאנחנו מדברים על תקופה שבה אנחנו רואים דווקא ירידה במספר התחלות הבנייה. אם נהוג היה לומר 50 אלף זה המספר, בעצם אנחנו מתקרבים יותר לצורך של 60 אלף התחלות בשנה, ועושה רושם שאנחנו מאוד רחוקים מהיד הזה, האם באמת 2018 תהיה נקודת מפנה בהקשר הזה? אני רוצה להזכיר לכולם שמדובר פה על מערכות כבדות. ומה לעשות בשביל להניע רכבת? נכון, אבל זה נתון. עכשיו שנייה, אנחנו שומעים על הערכה. בשביל להניע רכבת צריך מסילה. כשאתה מקבל שטח בור ואתה צריך להניע את הרכבת, צריך לשים מסילה, ואנחנו עושים את זה. ועל המסילה ששמנו, שקוראים למחיר למשתכן, עוד הרבה רכבות של ממשלות ישראל לדורותיהם יעברו. ואני אומר לכם שהיום, קודם כל יש יותר התחלות בנייה, ויתרה מזה, זה שעכשיו יש פחות מחירות, זה פשוט נובע מזה שהאזרחים מבינים שאת המחיר שהם נדרשים לשלם מקבלנים, לא צריך לשלם, כי אם מוכרים דירה במקום מסוים, במחיר למשתכן ב-700,000, ולפני זה היא נמכרה ב-1,000,000, אז שואל את עצמו האזרח, למה שילמתי 1,000,000 על מה ששווה עכשיו 700? מצד שני, לא מעט חבר'ה שהיו יכולים להיכנס להגרלות של מחיר למשתכן, מוותרים על העניין הזה מראש, בין השאר בגלל הידיעה, שיכול להיות שהעניין הזה ייקח 5 שנים, בגלל שיכול להיות שיודעים להם על זכייה, על נכס שעוד לא נמצא בתכנון בכלל, באופן טבעי. אז אנחנו יודעים שהם לא יכולים להצביע ולבחור דירה על סמך איזושהי ידיעה, אלא לבחור דירה אמורפית. בין השאר אנחנו עדים עד היום ל4, ויכול להיות שעניין הזה ילך ויגדל, אבל על 4 מסגרות של 4 מסגרות של מחירים לשכן, שיש מרמור או אולי אפילו יותר מכך מצד הזוכים. בין השאר אנחנו מדברים על יבנה, אנחנו מדברים על גלילות ים, אנחנו מדברים על 2 פרויקטים בראשון, כך שהעניין הזה לא באמת חלק ולא באמת מוכרים ב-700 מה שאפשר למכור ב-1,000,000. זה נשמע כאילו אני מראיין אותך, מה השאלה? ואז השאלה היא, האם באמת אנחנו רואים אחרי שמיישמים את מחיר למשתכן, שהעניין הזה תפס, שהעניין הזה מצליח? כשיש כתם שחור על מפה לבנה, כדאי לעשות זום אאוט, לא להתעסק בכתם. יש, בכל התהליכים יש גם בעיות, לא הכל מושלם. אנשים רוצים יותר, התכנון לא שלם,
בסופו של עניין אני מקיים דרך המאגר נתונים שלנו שיח עם אלפי או עשרות אלפי זוכים במחיר למשתכן וכאלה שנמצאים ברשימה. א', יש להם סביעות רצון גבוהה, ב', יש להם גם ציפיות מהתוכנית, ואני רוצה לומר לכם שיש מקומות במדינת ישראל שלפני 3 שנים לא הייתה תוכנית בתוקף, והיום נכנסים אליהם דיירים, באפולה, בראשון, בקרוב במוצקין, בדימונה, ממש בימים אלה. אני עברתי במקומות האלה לא פעם ולא פעמיים, מדובר על סטנדרטים גבוהים של בנייה יותר גבוהים מאשר במקום אחר. לכן, כל הדלגיטימציה הזאת מיועדת רק לדבר אחד, לזה שקבלן שהיה רגיל לקנות קרקע, להרוויח 50% בלי לעשות דבר, כי הוא מוכר אותה אחרי 3 שנים למישהו אחר, פתאום צריך לעבוד ופתאום צריך לעשות משהו אחר. הדבר הזה מייצר תחושה ורצון של אלה שהזיזו להם את הגבינה. אם כן, אנחנו ראינו את הדבר הזה קורה גם במסגרת מחיר למשתכן, אמנם עוד לפני תשובתך, יש התחלה של מחיאות כפיים. חברה קנתה ב-20 מיליון, הוא מכרה ב-40 מיליון לפני שהיא קיבלה את זה אישור חריגים כמובן, לפני שהיא הלכה הלאה. לא הבנתי את השאלה. 20 מיליון, חברה ידועה, אני מניח שכולם יודעים על מה אני מדבר, קנתה ב-20 מיליון, מכרה ב-40 מיליון, נווה אומר, גם במסגרת של מחיר למשתכן, שאז היה מחיר למשתכן שונה בגלל שאז היה מחיר... מה שנקרא בעבר, מחיר מטרה וכל התהליכים האלה, אנחנו מתקנים טעויות של העבר. היום אנחנו נמצאים במצב שקבלן לא יכול להרוויח יותר מ-10-15% על הדירה. ועל זה הבקי של הקבלנים. עכשיו, קבלן, רבותיי, אני רוצה לספר לכם משהו. דירה במדינת ישראל, מבחינת עלות בנייה, כולל רווח קבלני, כולל מע"מ, לא כולל קרקע, צריכה לעלות בסטנדרט סביר 700 אלף שקל. למה? כי באפולה הבאנו את הקרקע במחיר אפס, כולל פיתוח, הקבלנים התחרו, מחירי הדירות לזוגות שנכנסים עכשיו הם בין 650 ל-750 אלף שקל, והמשמעות של העניין היא שגם הזוגות נהנים והקבלנים שזכו אומרים אנחנו רוצים להיכנס לעוד דירות. בכל מקום אחר שאתם רואים משהו אחר, יש אחד משני הסברים, או שהמדינה גובה על הקרקע או מי ששייך לו הקרקע, וזה יכול להיות במקומות מסוימים גם הרבה מאוד כסף, או שלחליפין יש קבלן שהוא לוקח מעל המחיר. אין מצב אחר. 700 אלף שקל, דירה של 100 מטר, כולל חנייה חיצונית, לא תת-קרקעית, ומעלית בסטנדרט סביר, זה המחיר, אני עומד מאחורי זה. למרות האופן המאוד משכנע שבו אתה משווק את מסגרת מחיר למשתכן, רצה איזושהי שמועה מקרב חבר'ה שבאמת מבינים בזה, שיכול להיות שדווקא מחיר למשתכן הוא יותר בייבי של שר האוצר, פחות של שר השיכון. מחיר למשתכן זה תוכנית של משרד האוצר ומשרד השיכון, ההגה בידיים של שר האוצר, המנוע בידיים של שר הבינוי והשיכון. שר הבינוי והשיכון שבע רצון מצדד מגבה את התוכנית? אני מזדהה לחלוטין עם כל דבר שאני פועל בו, ואחרי שהבאתי את דעתי בכל מיני נושאים, מהרגע שאנחנו רתומים למשימה, אני לא שואל את חבריי שנושאים תעלונקה איתי במעלה הגבעה אם הם סוחבים או לא סוחבים. אני סוחב בשיא כוחי. זה הדרך שבה התרגלתי לעבוד. אתה מריץ את זה בהתחשב בדברים שאתה אמרת, כמו קבלן ביצוע, בזמן ששר האוצר הוא זה שאולי הוא הקטר המוביל. האם אתה באמת תמים דעים עם שר האוצר באשר לכדאיות יישומה של תוכנית מחיר למשתכן? אנחנו חלק מממשלה. אנחנו חלק מ... פרויקט שצריכים להביא אותו אל קו הסיום. שר האוצר ואנוכי וראש הממשלה דרך אגב ושרים נוספים שמעורבים, כל אחד בתחומו, צריכים לתת פתרונות דיור, ודרך אגב במקביל גם להסתכל על דברים אחרים, על ביטחון המדינה, על רווחת התושבים, על הכלכלה. אני חושב שאנחנו עושים מהלך מאוד משמעותי, אני לא אומר שהוא מושלם, תמיד יש מה לשפר, אבל אנחנו נביא פתרון לעניין הזה. מתחילת הדיונים במהלך הכנס הזה הבוקר, דובר על כך שמדובר על ממשלה הכי ימנית שהייתה בתולדות המדינה עד היום, והרבה מאוד מהאזורים די נזנחים בין השאר יהודה ושומרון. אנחנו יכולים בעניין הזה אולי לצפות לכבוד שאחרי שאתה התבססת בדפקידך כשר בינוי ושיכון, כן תהיה איזושהי אמירה, במיוחד אחרי הרוח שנושבת מכיוון וושינגטון? ראשית, אני לא מקבל את המצב האומר שיהודה ושומרון הוזנחה.
לי ההתיישבות ביהודה ושומרון, בנגב, בגליל חשובה באותו מידה, ואני רוצה שבכל המקומות האלה יגירו אזרחים יהודים בכל פינה. עכשיו לעניין יהודה ושומרון, אנחנו בעיצומן של תוכניות בכל מקום שאנחנו יכולים ומותר מבחינת נקרא לזה הרשאה מדינית, בלב גוש עציון, בכל היישובים שלו, בין אם זה גבעת תמר או גבעה הדגן וכן הלאה. אנחנו בהרחבה של אפרת, אני מוכן לחתימה של הסכם גג על ירושלים רבתי שיש בו 30 אלף יחידות דיור מאתרות בצפון ודרומה עד למרחב גבעת המטוס, ככל שזה תלוי בי. בסוף יש פה צחקנים, אני מבין גם את הערך של בנייה וגם את הערך של התיישבות וגם את הביטחון הנובע משניהם, ולכן אם זה היה תלוי בי מחר היו בונים בגבעת המטוס. למה? כי יושבת בין גוש עציון לבין ירושלים מלכה, בין רמת רחל לבין גילו, והיא נקודה אסטרטגית, חוץ מזה שיש בה פוטנציאל ל-2,000 יחידות דיור או דומה לזה. אבל המשחק הוא יותר מורכב, יש שיקולים, אני מגבה את ההחלטות של ראש הממשלה ששוקל את התמונה כולה, לא רק את הנושא הזה, ובסופו של דבר, בואו נסתכל אחורה, אנחנו מתקדמים צעד אחר צעד בכל המקומות, בכל הכיוונים, ובסך הכל לא אלמן ישראל. א', אני שמח, גם בגלל ששמענו בשורה טובה סוף סוף מתחילת הבוקר הזה, עם איזשהו דבר שמהווה אולי אופק חיובי מאוד פעם אחת. פעם שנייה, בזכות עיתון בשבע ודודו סעדה, אנחנו זוכים להיפגש פעם אחת על בימה, בכנס שהוא לא באילת הדרומית, אלא כאן בבירת ירושלים. ואם אנחנו מדברים תמיד, בדרך כלל, בכנסים כלכליים, מקצועיים, נדלניים וכולי, כאן אנחנו מדברים על כנס שהוא בראש וראשונה מגזרי. ואז אנחנו יכולים לעסוק במגוון נושאים, בין השאר אנחנו ננצל את העובדה שאנחנו מדברים מישהו שאומנם הוא משמש כשר הבינוי והשיכון, אבל הוא גם אלוף במילואים. כאלוף במילואים, קודם כל, תנתח בבקשה עבורנו את אירועי השבת האחרונה, כולל האמירה שהמתיחות הזו פגה ועברה מן העולם, אבל העניין האיראני עדיין מונח על השולחן. איראן מנסה להשתלט על המזרח התיכון, פשוטו כמשמעו. אחרי שהקיר הסוני הובקע על ידי האמריקאים בשתי מלחמות בשנות ה-90 וה-2000, ולמעשה שיעים ערבים נכנסו לשם, למעשה פתאום האיראנים ראו שמאיראן עבור לעיראק ובהמשך בלבנון, באמצעות החיזבאללה יש להם שליטה, הם נשארו עם חוליה אחת שמפרידה בין שליטה והגמוניה על הציר שיושב מהים התיכון ועד המפרץ הפרסי. כתוצאה מזה מופעל לחץ איראני כבד להשתלט על סוריה מתחת לכנפיים רוסיות. האיראנים בונים צבא בסוריה, מעוניינים לפתוח חזית דמויית חיזבאללה 2 ברמת הגולן, ולהשתמש באדמה הסורית כמקפצה על מנת להעביר נשק מפר איזון מכל מיני סוגים ללבנון. אנחנו את זה לא נאפשר. יחד עם זה, אנחנו את זה לא נאפשר. יחד עם זה, צריך לזכור שאנחנו נמצאים במשוואה לא פשוטה. יש פה יותר משחקן אחד, חיזבאללה, שאנחנו צריכים כל הזמן לפקוח עליהם עין ולהחזיק אותם במקומם. הרוסים שבאים לכאן מאינטרס שלהם, אבל הם גורם רב השפעה ורב חשיבות באזור. כללית אני יכול לומר את הדבר הבא. איש לא רוצה את האיראנים במקום הזה. לא המדינות הסוניות המתונות, ירדן, מצרים, סעודיה, טורקיה. לא האירופאים שמודאגים מכך שמיליוני סונים יעזבו את סוריה בדרכם לאירופה כתוצאה מהשתלטות שיעית עלאווית, ובוודאי לא אנחנו והאמריקאים. עבור הרוסים הם שימשו לפרק זמן מסוים כ-boots on the ground, שחקן בשטח שעושה את העבודה השחורה. בשלב מאוחר יותר אנחנו נגיע למצב שהם מתחרים על אותם משאבים, וגם הרוסים לא ירצו את האיראנים באזור. ולכן אנחנו צריכים לתמרן בזהירות
בשום שכל, אבל גם בנחישות בעניין הזה. גם הרוסים מתמרנים בין סוריה מצד אחד ואינטרסים שלהם שם, לבין איראן, שכפי שאתה מתאר, הם לא בדיוק שבעי רצון ממה שקורה מול האיראנים וההתחזקות שלהם. איך אנחנו צריכים להתייחס לרוסים לדעתך בהקשר הזה? רוסיה זו מעצמה עולמית, ובוודאי גורם רב חשיבות מעצמתי באזור. הרוסים הגיעו לכאן בראש וראשונה על מנת לרכוש אחיזה בנמלי הים של טרטוס ולטקיה, כי הם הנמלים היחידים בין הים השחור לבין היציאה שלהם לאירופה, אפריקה ולאטלנטי. אין להם אחרים, הם איבדו את טוברוק, את בנגזי, את אלכסנדריה, את פורט סעיד, הם נותרו עם הנמלים האלה. כשמעצמה מסתכלת על נמל, היא מסתכלת גם על העורף שנמצא בקו ההר, ואלה ערי ההר שעליהם אתם שומעים על הלחימה, דמשק בדרומס, חמה, אידליב ובסוף חלב, כל גב ההר. המשמעות היא שהם רוצים לשלוט במערב סוריה משיקולים רוסיים, הם לא רוצים להעביר את הציש להם מתחת לעיניים טורקיות כל הזמן, בבוספורס ובדרדנלים ובים מרמרה, ולכן זו הסיבה שהם כאן, והם לא נגדנו, שזה דבר מדהים, והוא קשור לקשר שיש בין הצבאות, בין ראש הממשלה לבין פוטין, בין המערכות, והעניין התרבותי, הם הרבה יותר קרובים אלינו, מאשר הם קרובים לאיראנים או למוסלמים בכלל. מילה אחת אולי על נתיב העבוד, בתפר שבין פוליטיקה לבין יישוב ארץ ישראל. נתיב העבוד נותר מעט מאוד זמן, שעון החול הולך ואומר את דברו, מה אנחנו עתידים לראות בהקשר הזה? אני חושב ש... היה ספר של אגנון פעם, שסיפור שנקרא קוצו של יוד. זה... קוצו של יוד על כל המשתמע. קוראים את התת נושא שבתוך הסעיף, לפי איזשהו סרגל שמישהו קבע אותו לצרכים שהיו מיועדים לזמן אחר, ולוקחים בתים שעומדים 10 ו-20 שנה, כולם בצורה הכי יפה, הכי מכובדת, בתי אבן, ומעבירים איזשהו נחש בתוך שכונה ואומרים, פה נוריד פינה, פה נוריד בית ופה נוריד קיר. הדבר הזה עליי הוא לא מקובל. מה יהיה בסופו של יום? מה שמדינת ישראל ובית המשפט שלה יחליטו יעשה. אנחנו לא נלך נגד בית המשפט. צריך למצוא כל דרך. אני באתי עם כמה רעיונות. אני בינתיים לא רואה את נתיב המוצא, למרות שאני מאוד מאוד מודאג מהאפשרות שהבתים האלה יעשו. שאלה היא אחרונה לסיום. לואי סויאר, שאנחנו בעולם אוטופי ובאים אליך ואומרים, יואב גלנט, אמורנה על פיך יישק דבר, מי ראש הממשלה הבא? במי היית בוחר? לשמחתי, הציבור בישראל בוחר את ראש הממשלה, ולדעתי הוא בחר את מה שהוא בחר בעשר השנים האחרונות, ויבחר גם בעשר השנים הבאות. עושה רושם שהציבור אומר את דברו גם כן. ציבור בעד עצמו בסך הכל, זה בסדר. ואז אתה תלך בראש החץ, כשבראש החץ שלך יעמוד מי שהיום משמש כראש הממשלה, או מי שמשמש כשר האוצר? אני חבר במפלגת כולנו, מספר 2 ושר בטעמה, מטעמה, וככל שזה תלוי בי, אני אשאר במפלגת כולנו. רשמנו לפנינו. האלוף במילואים יואב גלנט, שר בינוי ושיכון, תודה רבה. תודה.